מה זה? אמרה, החוקים של המדינה החדשה, לא מדבר שלא עובדים תקציב אחד, אם זה לפי רביות יש יותר טוב אולי, אבל גם לוקחים כסף מעניים וכל מיני דברים, כל מיני מיסים, ואת הכסף הזה מה נותנים? לחתולים. איפה זה בא השאלה? פשוט כתוב הגמרא בגיל ג' עמוד א', אף על גב מיוחדים, אף על גב ותאב, אף על גב, אף על גב דיו, אף על גב דיו לא חזי, מה זה לחזי? דבר באריזה, דבר במאחור, שגם יש נשמה שמגולגלת משהו, אף על פי שהוא לא יודע את זה, לא רוח הקודש, אבל הוא מרגיש בנשמה שלו. יכול להיות, הם מרגישים אותם האנשים שמתאים להתגלגל בחתולים, או שהידידים שלהם שכירים חלי שבת מתגלגלים בחתולים, אז בשביל זה הם רוצים לדאוג להם. אז אם רוצים באמת לדאוג להם, אז שיתקנו חוק שצריך חתולים בשבוע שבת, זה בשביל להיות תיקון אחר. ועוד דבר, שהם דואגים לחתולים. בכותל המערבי, היו פעמים שממש בעלי חתולים, זה מפריע. פנו לעירייה, אין מה לעשות, עשו את זה. ודאי רק, יש איזה טקס פעם בשנה, טקס חשוב, באמת חשוב. זה עניין של תפילות גם יש שם וזה. אבל מביאים את נשיא המדינה, לא עלינו, ונשיא יחתה, כמו שכתוב. אז לכבוד זה, מביאים יום קודם לוחד חתולים, הוא כמה שעות עובד לוחד לכל החתולים, אבל תחשוב פרי פרו שפטרנו. למחרת, אחרי שהנשיא הולך למחרת, הוא מחזיר את החתולים בחזרה. לא יאומן, זה עובד בבדיחה, אז זה. אז יום אחד פנו מהנהלה של כותל אחד, תגלב, הוא סיפר את זה, הוא פנה לי, אז זה לא שייך. לא רק לנשיא, זה מפריע למתפללים, וזה לא שייך, מכת פועלים ובבות. כולם צריכים את כל החתולים שם, לא טוב, אנחנו נטפל בעניין. ורואים מתרבים החתולים. מה עשו? שלחו וטרינר, וסירס את כל החתולים. אחרי זה נצלצל אף דאורייתא, כתוב בפרשת אמור.